לקדם קרן פנסיה ציבורית. זאת ממש פצצה מתקתקת, ואם לא נטפל בזה, אנשים פשוט לא יוכלו להזדקן כאן בכבוד. אני מקווה שאני אצליח להשאיר חותם. ולהצליח להביא את הערכים שלי לידי מימוש. זה מה שעשיתי גם בחינוך בשלבים מוקדמים יותר, כעוזרת פרלמנטרית של שלי, כיור המשמרת צעירה של מפלגת העבודה, ואני מקווה שגם כחברת כנסת אני אצליח לייצג בצורה הטובה ביותר את הבוחרים ששלחו אותי לכאן.